שלום רב. הפעם אני רוצה לספר לכם על מסעדת עופות בגריל, הממוקמת באחד מאזורי המשרדים ההומה ביותר בעיר. בעל העסק שלנו, אדם מנוסה מאוד בעסקי המזון המהיר, לקח עסק שפעל במקום כבר קרוב ל10 שנים, ובמשך 2 הצליח להכפיל מחזורים ואפילו יותר מכך. העסק יושב על 2 נכסים צמודים ומחוברים. חלק אחד זה מטבח בגודל כ-35 מטר, בסחירות של 3,300 ש"ח פלוס מע"מ, והחלק השני זאת המסעדה בגודל של כ-80 מטר, בסחירות של 11,600 פלוס מע"מ. הארנונה היא סבירה ביותר למיקום. מי שמכיר את עסקי המזון ועד כמה הם יכולים לעבוד מסביב לשעון, יעריך עסק מזון הפועל נכון ליום רק 5 ימים בשבוע, ומסיים את העבודה עד לשעה 5:30 אחרי ניקיונות סידורים של סוף יום עבודה. החרוצים מביניכם יכולים כמובן להפעיל את העסק עד לשעות הקטנות של הלילה, היות ויש תנועה במקום, גם בערבים, ומבלים שמגיעים לאזור, ובגלל המיקום המרכזי ניתן להגיע במשלוחים לכל פינה בעיר, גם לערים הסמוכות. כרגע עובדים בעסק רק 3 עובדים, פלוס משגיח כשרות. בשעות הצהריים העמוסות יש גם עובד שמצטרף על מנת לספק משלוחים למשרדים בסביבה הקרובה בהליכה רגלית. אמנם המסעדה מחוברת לוולט, סיבוס וטנביס, אבל היות והעסק מוכר בסביבה והחיבור ללקוחות חזק, ובהתחשב ששעות העבודה של העסק חופפות לשעות העבודה העיקריות של המשרדים, הנתח בהכנסות של חברות המשלוחים קטן. אם רוצים, אפשר להגדיל מאוד את חלק המשלוחים בפרסום ופתיחת השירות בחברות המשלוחים לשטח גיאוגרפי גדול הרבה יותר ומתיחה משמעותית לשעות העבודה של המסעדה. ולנתונים הכספיים. העסק מוכר בחודש בממוצע 180,000 ש"ח עם פוד קוסט של 28-30%, ללא השקעה של שקל אחד בפרסום וללא אתר הזמנות עצמאי של העסק. ובגלל עייפות החומר, בעלי העסק לא מנהל מועדון לקוחות. כמובן שכל הנתונים האלה מצביעים על פוטנציאל שאינו ממומש, היכול להגדיל משמעותית את מחזור העסק. העסק מצליח להשאיר לבעל העסק רווח חודשי ממוצע של כ-30,000 ש"ח לחודש. נכון שמדובר בעוסק מורשה ולא בחברה בע"מ, ולכן הרווח הזה כולל את שכר העבודה של בעל העסק. היות והמחיר המבוקש עומד על 390,000 ש"ח, הכל כולל הכל, מדובר על עסק שמאפשר החזר השקעה מהיר. אם תרצו להגיע לפגישה עם בעל העסק ולראות את העבודה בזמן אמת, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר. אתם יכולים ללחוץ על כפתור פנה למוכר באתר שלנו, או להתקשר אלינו לטלפון 09-7799-275. אני אשמח לעזור לכם לסגור עסקה משתלמת במיוחד. תודה.